בהפסקה של 4 שנות טראמפ, ארצות הברית של הכנופיה הבולשביקו-דמוקרטית, האנטישמית הפנאטית, פועלת משנת תשס"ח-2008 ועד היום, תחת רב הצוררים אובמה מתחרז עם אוסמה, שסגנו היה הסנילי ביידן, והיום הוא ירש את הצורר אובמה, והוא פועל כמו אובמה לחיסול מוחלט של מדינת ישראל באמצעות תנועת מלקחיים. אחד, אור ירוק לאיראנים, תעשו מה שאתם רוצים בעניין הגרעין, אנחנו לא עומדים להפריע לכם בשום צורה, להפך, אנחנו אפילו משחררים לכם המון מיליארדים של דולרים, שיהיה לכם כיצד לממן גם את תוכנית הגרעין וגם את הטרור, במיוחד הטרור נגד ישראל במזרח התיכון. זה מלקח אחד. והמלקח השני, הקמת מדינה נאצו-פלשטינית שמטרתה וכל הישות שלה תהיה אחת, להחריב את מדינת ישראל בעזרת איום של הגרעין האיראני. זה הסיפור של ביידן. הוא לא תומך בישראל, הוא לא שום דבר. סליחה, החימושים שהוא מספק לנו, הוא מחויב לספק לנו מכוח הסכם ההגנה, או ליתר דיוק הסכם הסיוע הכלכלי, סליחה, הצבאי, שנחתם עם הממשל האמריקאי בשנת תשע"ח 2018, שתוקפו ל10 שנים, ואנחנו רק באמצעיתו